המשדר המרכזי. כן, בעבר היית מפנה לחול, עכשיו לחדרה, אבל בסדר, אנחנו כאן מירושלים, המשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. שלום לכם, ערב טוב וחודש טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. הנתונים המדאיגים בתחלואה בקורונה שוב איתנו. 1,855 חולים חדשים בקורונה ביממה האחרונה. 260 בני אדם מאושפזים במצב קשה. 10 יותר מהקו האדום שהציבה הממשלה בדיוני ההגבלות. מהבוקר התנהלות מזוגזגת של הממשלה בוועדת הקורונה, כששר הבריאות יולי אדלשטיין מותח ביקורת על ההחלטה לפתוח את המסעדות ברקע המחלוקת עם יושבת ראש ועדת הקורונה, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, והוא אומר כי לא יהיה מנוס מללכת לסגר מלא. הנה. כן, אנחנו נשמע את הדברים בהמשך. אנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב לך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום וערב טוב. ערב טוב, ביטל, שלום. כן, אמרת זגזוג. זגזוג שכבר אולי נמשך 4 חודשים. כן, וכאמור אחרי חיפוש ארוך של אחר פרויקטור, ככל הנראה שהפרופסור גבי ברבש, לשעבר מנכ"ל משרד הבריאות, ימונה לתפקיד, למרות שעדיין לא יצאה הודעה רשמית. כן, אבל נדמה שזה סופי. גם האלוף אמיר בולאפי מודיע היום שהוא מסיר את מעמודתו, אחרי שהוא מבין שכל הדיווחים לגבי גבי ברבש הולכים להיות סופי, הולכים להתממש. בעצם הוא נותר המועמד היחידי, ואותו תקבל הממשלה. המועמדות שלו, ההתמודדות שלו לתפקיד הזה, כל כך נדרשת אולי, גורם אחד שיתכלל ויהיה אמון רק על הקורונה, מגיעה גם בשעה מאוד מאוד קשה, בשיא התפרצות של גל שני, גם לנוכח הערכות של אמ"ן, אגף המחקר המודיעין של צה"ל, ביחד עם מומחי קורונה ופרופסורים לאפידמיולוגיה, שמעריכים שאנחנו נמצאים כבר בנקודת אל חזור. מבחינת קצב הגידול, מדברים כבר על עשרות חולים קשים חדשים ביום, גם על עלייה בתמותה, לצערנו, כך שנדמה שהוא מגיע כשכל הכלים מספרים על כמה האתגר שלו הוא קשה. גם לא ברור איך זה יעבוד מערכת היחסים שלו מול חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, איך הם לא ידריכו אחד על השני, גם ראש הממשלה נתניהו ושר הבריאות. יש פה לא מעט אתגרים שגבי ברבש יצטרך להתמודד איתם. מה שכן אפשר לומר על ברבש, מההיכרות שלנו במסכים ובפרשנות שהוא נתן בחודשים האחרונים בערוצי הטלוויזיה ובכלי התקשורת בכלל, הוא מאמין שסגר, בדומה לאפידמיולוגים רבים, הוא מאמין שסגר הוא הפתרון הנכון ביותר, אומנם הקשה והמורכב ביותר, אבל כדי לעצור את העקומה, רק לפני מספר שבועות הוא ניבא שבחורף הקרוב אנחנו נצטרך לחזור ולהיות בסגר, כך שאפשר להניח לאן ילך, או מה הכיוון של הדברים כעת, עם המינוי שלו כפרויקטור הראשי, לקראת האתגרים שעוד נכונים לנו, והדיונים האינסופיים והמאבקים סביב הפתיחה והסגירה של מקומות. כן, כששר הבריאות יולי אדלשטיין מבקר היום בבית החולים רמב"ם בחיפה, שם הוא מותח ביקורת על ההתנהלות בוועדת הקורונה, בלגן שהשלכותיו מלוות אותנו כבר כמה ימים. כן, מה שאדלשטיין אומר מפורש, הוא אפילו לא מנסה לרמוז זאת, שיש אשמה ויש אחריות על ועדת הקורונה, ששומעת, הוא הגדיר זאת כך, לכל מיני אינטרסנטים ובעלי כוח, ולא מבינה את גודל השעה, לא מבינה את התמונת המצב הקשה של השעה, והוא מרגיש שכל דבר זה סחר מחר, כל דבר זה מסע ומתן, כל החלטה שהוא מביא, הוא צריך להתחיל להתגמש ולבוא איתה מסע ומתן. גם הוא אמר כבר לפני מספר שבועות, הוא פנה אל השרים ואמר, מה אתם רוצים, שאני אבוא אליכם עם הצעות מרחיקות לכת, כדי שאתם תקבלו הצעות עוד יותר שאליהן אני רוצה לשאוף? זה המצב, אלו ההמלצות, זה מה שצריך לעשות, ולזה צריך להתגייס. אני חושב בכלל שהממשלה מאוד מאוד טועה בהתנהלות שלה, כאשר היא בעיקר מגדירה מה היא סגר, ולא מגדירה מה הפתרון. אם יבואו לאותם בעלי עסקים, אל המסעדות, ויאמרו להם, אנחנו מפצה אתכם כך וכך וכך, ועכשיו נסגור אתכם, כי אין ברירה, כנראה התגובה תהיה שונה מאשר לסגור אותם, ורק אם הם יצעקו מספיק חזק, הם יקבלו פתרונות כלכליים למשבר הזה שלהם. כן, כשבינתיים הציבור בתווך לא לגמרי מבין, פותחים מסעדות, סוגרים מסעדות, אין ישור קו שם בין הוועדה לממשלה, אבל אני רוצה להספיק את העניינים נוספים. יאיר, אתמול ראינו ירידה במספר הנדבקים, היום שוב אנחנו חוזרים לאותם מספרים מדאיגים, מה אנחנו צריכים ללמוד מזה?
שאנחנו לא צריכים להתמכר לשחרון יום שני. אנחנו אוהבים לפתוח את הנתונים ביום שני בבוקר ולראות כיצד במהלך סוף השבוע וביום ראשון המספרים של חולי הקורונה החדשים בישראל יורדים, וזאת בגלל סוף השבוע יש פחות נבדקים לקורונה, יש פחות עבודה כמו בשאר ימי השבוע, ולכן אתמול יכולנו לדבר ולומר אולי זו מגמה לקוות יותר wishful thinking יותר מאשר המציאות, והבוקר אנחנו מתעוררים למציאות, כאשר שוב פעם 1,885 חולים חדשים, גם על המיליאר מספר החולים הקשים, וכמובן 1,885 חולים קלים, ונדמה ש... עכשיו רצינו לראות את התוצאות. אני מזכיר לך, לפני שבועיים סגרו את כל אולמות האירועים, ביטלו את קהלויות, סגרו בתי כנסת, וקיווינו, אמרנו, בואו נראה בעוד שבועיים, האם המספרים ירדו, והם היו אמורים לרדת, והמספרים בפועל לא יורדים. מה המשמעות? שאין ברירה אלא להמשיך ולהגביר עוד יותר את ההגבלות כדי להביא לירידה במספרים. המאמצים שעשתה הממשלה עד כה, גם לא מן הנמנע עם התערבות ועדת הקורונה שמנה לא מעט מהם, מביאה אותנו למצב שבו אנחנו מגיעים ולא מצליחים לעצור מאמצים כדי לעצור את התחלואה. ובכלל, ליטל, עוד משהו קטן, לנהל את המשבר הזה עם 36 שרים, כאשר ישיבות הממשלה לא נגמרות, כל אחד רוצה לומר את אשר על דעתו ולהירשם את הפה ההיסטורית כמי שאמר את דעתו. כן. זה כמעט בלתי אפשרי, אפשר לעבוד ככה, ואנחנו רואים בפועל מה קורה, איך זה משפיע עלינו, על החיים שלנו, ובסוף, חלילה, זה יגיע גם לסביבה הקרובה שלנו. כן, האזרחים נמצאים בתווך של כל הבלגן הזה. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב. כאמור, הסכסוך הזה של יפעת שאשא ביטון עם שר הבריאות ונספחיו, הח"כים בליכוד נגררים לריבים ובלגן שלם במליאה. כן, אז באמת, כמו שאת אומרת, בלגן שלם, גם בכנסת, גם בממשלה, ובטח שבתוך תנועת הליכוד. יפעת שאשא ביטון אתמול בשעת לילה יחסית מאוחרת בעצם אומרת, ב-5 בבוקר לפי הצו, המסעדות הסתגרו, ואני בוועדת הקורונה אפתח ב-10 בבוקר. שוב פעם קורא תיגר גם על הממשלה וגם על בכירים בתנועה שלה, מה שבאמת גורם ככה לרוחות ככה להתלקח. היום עושה שר הבריאות סיור בבתי החולים, ולמעשה אומר שמה שקורה כרגע בוועדת הקורונה לוקח אותנו למקום חד וברור, שזה סגר כללי. חשוב לציין שגם בראיון כאן אצלנו בערוץ 20, כאשר השר דיבר על זה, אמר, בסופו של דבר אנחנו נמצאים בקרב, ואנחנו מרגישים שיורים לנו צרורות בגב. כן. אם הדבר הזה יימשך, בסופו של דבר הדיון יהיה על סגר כללי, ויש לנו גם קטע מתוך מה שיפעת שאשא ביטון אמרה היום בוועדה, בואו נצפה בו. אנחנו כנראה נצטרך לדחות את המסעדות, זאת אומרת, לא לאשר את המסעדות בצו, כדי שהן תוכלנה להישאר פתוחות, בהתאם להנחיות שהיו להם עד אתמול ושלשום. ואני מקווה שבמהלך השבוע הקרוב, הממשלה תביא מתווה שיהיה אפשר להסדיר גם את הישיבה בחוץ, גם את הישיבה בפנים. כן, הלל, ובינתיים, כמו שאמרנו, אותם חיכוכים בתוך הליכוד, אנחנו רואים הערב איום של רעייתו של שר האוצר ישראל כץ לעבר חבר הכנסת מיקי זוהר. נכון, אז כחלק מהאימות בוועדת הכנסת בין יושב ראש הקואליציה לשר האוצר, הטיח בו שר האוצר שבגלל יחסים קרובים עם בן דודו שהוא מענף האירועים, ויושב ראש הקואליציה השיב לו שכל מיני דין ודברים בנוגע לאשתו, ועל כך אשתו של שר האוצר ישראל כץ אומרת, במידה ומיקי זוהר לא יתנצל, אני מתכוונת להגיש תביעת דיבה. זה ככה באמת מוסיף לכל התלהטות רוחות בתוך מפלגת הליכוד, כמו שגם פרסמנו אתמול בערב, שבסופו של דבר כל הדבר הזה עוד מתחיל בפגישה סגורה שהייתה בתוך משרד ראש הממשלה, והדברים פשוט מסרבים להירגע. זה בנוגע לתנועת הליכוד. כן, מישהו צריך לעשות שם סדר. הלל, תודה, אתה מצטרף אלינו שוב בהמשך. עכשיו להפגנות מול בית ראש הממשלה שנמשכות גם הערב, המשטרה הציבה מחסומים כדי לחצוץ בין המפגינים ולהרחיקם מהכניסה לרחוב בלפור. 60 מתושבי השכונות רחביה ותלביה שסמוכות למעון ראש הממשלה עתרו לבגץ. אולי נוכל לראות את התמונות. עתרו לבגץ בבקשה להורות למשטרה לצמצם או להעתיק את פעולות המחאה. בעתירה נכתב כי המחאה יצאה משליטה ופוגעת בזכויותיהם כמו בחופש התנועה.
שירות התעסוקה מדווח היום על 3,700 דורשי עבודה חדשים ביממה. בנוסף, הגל השני של הקורונה וחוק חדלות הפיראון החדש הזניקו ל-2038 את מספר בקשות פשיטת הרגל. ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, בוא נסה להסביר לנו, ארז אתה איתנו, נסה להסביר לנו מה המשמעויות כן. של המספרים האלו ואיפה הם נמצאים לעומת הנתונים של שנה שעברה. כן, קודם כל הנתונים של שירות התעסוקה מאוד מאוד מדהיגים, כי יש פה גידול מאוד משמעותי, אנחנו מדברים על פי 3.6% בין הפער שבין מספר דורשי עבודה, אלה שבעצם יצאו לחל"ת או פוטרו, ואלה שהתקבלו לעבודה, זאת אומרת יש פי 3.6% יותר כאלה שפוטרו, היה 3.5 אתמול, והיה פי 2.5 בסוף השבוע הזה, זאת אומרת, מספר האנשים שמפוטרים או שיוצאים לחל"ת גדל בצורה משמעותית יותר ממספר אלה שמתקבלים לעבודה, והפער הולך ומתרחב, וזה באמת הפרמטר שמדיק, זה כמובן בגלל כל ההחמרות החדשות. אנחנו רואים את זה גם בגידול, כמו שאמרת, של 75% בפשיטות הרגל. אגב, כונסת הנכסים הרשמית מדברת על כך שצפוי להיות גידול של עשרות אחוזים, והיא מקווה שלא גידול של מאות אחוזים בפשיטות רגל. צריך להגיד שרוב פשיטות הרגל הם בענפי המסעדות, האירועים, תיירות, אותם ענפים שבאמת סובלים הכי הרבה מהקורונה. אנחנו מדברים על עד פי 3 גידול בפשיטות הרגל בענפים האלה. בהחלט נתון מדהיג. אנחנו רואים שזה לא הולך להיות יותר טוב בטווח הקרוב. כן, המצב בהחלט מדהיג. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה רבה. שר החוץ המצרי הגיע לרמאללה כדי להיפגש עם יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן בניסיון לחדש את היחסים בין הרשות לארצות הברית. אבו מאזן אמר כי הוא מוכן לשוב לשולחן המסע ומתן עם ישראל, כך פורסם הבוקר בעיתון השארק אל אוסעד. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב איטל. אתה עם הפרטים בעניין הזה. נכון, סמך שוקרי, שר החוץ המצרי מבקר אתמול את אבו מאזן ברמאללה, וכלפי החוץ הוא מביע תמיכה בעמדה הפלסטינית, התנגדות לכל צעד חד צדדי שיבוא מצד ישראל, וכמובן הוא תומך בחידוש המסע ומתן המדיני על בסיס ההסכמים הבינלאומיים, ואגב כך הוא גם מעודד את אבו מאזן לשוב למסע ומתן, כמובן לצד האמריקאים. כמו שאמרת, העיתון שרק אל אוסעד מדווח הבוקר שאבו מאזן מביע נכונות לשוב לשולחן המסע ומתן. צריך להניח שאבו מאזן מתנה את הדבר הזה במחיקה סופית של תוכנית המאה, וכמובן כוונת ישראל לריבונות. ברקע התכונה מדינית רבה מאוד, גם בירדן מבקר סמך שוקרי, וצריך לזכור שיום קודם משוחח הנשיא המצרי עבד פתח סיסי עם אבו מאזן, ומביע את התמיכה בעמדה הפלסטינית. לצד המסע המדיני הזה, המערכת הפלסטינית סועדת צעד נוסף לקראת האחדות. בשבוע הבא יערך כנס האחדות הלאומי הגדול, כנראה ברצועת עזה, בהשתתפות לא מעט מדינאים וגורמים מדיניים אחרים. גם אבו מאזן צריך לנאום, וגם אסמאעיל הנייה, מנהיג החמאס. בהמשך עוד נראה פירוט נוסף לכתבה הזו. כן, אנחנו נעסוק איתך גם בהמשך עם העניין הזה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור עם התקיפה הלילה בסוריה. אנחנו נהיה עם התקיפה מיד אחרי הפרסומות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם התקיפה הלילה בסוריה, יעד התקיפה באזור נמל התעופה הבינלאומי בדמשק שיוחסה לישראל היה, כך נראה, מערכות הגנה אווירית שהגיעו מאיראן. על פי הדיווחים, לפחות 7 חיילים סורים נפגעו. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אנחנו איתך, מה אפשר לספר על התקרית הזו? כן, 3 דברים מרכזיים. העובדה הראשונה שהחיזבאללה מפרסם לפני זמן קצר את העובדה שאחד מחייליו, כך לטענתו, נהרג בתקיפה הזו. וזה משנה את תוכנית הפעולה, גם של פיקוד הצפון, גם של צה"ל,
וגם של כל המערכה כולם. הנקודה השנייה, באמת מדובר באמצעי מתקדם שהגיע מאיראן בימים האחרונים במערכות הביטחון. השונות שפועלות כאן באזור, במרחב הזה, שמו עיניהם על הדבר הזה, על הציוד הזה, שלא נגיד מה הוא כרגע, ולכן הייתה התקיפה המיוחסת לישראל, אבל היא הייתה משמעותית. הנקודה השלישית, שבהחלט אפשר לומר שבשעות הללו, בפיקוד הצפון, בצהל, נערכים אחרת מאשר נערכו בתקיפות האחרונות שיוקסו לישראל, בשל העובדה שהחיזבאללה, עצם העובדה שהוא מפרסם את דבר מותו, פגיעתו, הריגתו של אחד מחייליו, משנה את דפוס הפעולה, ולכן ההיערכות בצהל שונה. בכל מקרה, תקיפה מאוד מוצלחת, יהי אשר יהי, מי שעשה את הפעולה הזאת, בסופו של דבר, תקיפה שהשמידה את האמצעים המתקדמים שהגיעו מאיראן, דרך סוריה, בדרכם לחיזבאללה. כן, אין ספק, ועניין נוסף איתך, קובי, בעקבות העלייה בתחלואה בצהל, מקימים שם מתקן נוסף לחיילים חולי קורונה, וגם שוקלים עוצר יציאות בכלל בצהל. נכון, כבר דיווחנו על זה בסוף השבוע שעבר, שהרמטכ"ל כינס אתמול את הפורום הרחב שלו, בראשותם של ראש אגף המבצעים, שלמעשה מרכז את כל התוכנית המבצעית, סגן הרמטכ"ל, שאיתו סייר גם אחר התוריים, שר הביטחון בני גנץ, שמופקד על כל התוכנית הצהלית, ובצהל מבינים את הסיפור של עליית החולים, המאומתים בצבא, מאוד מדאיג. הערב הזה יש כבר 883 חולים מאומתים, ולכן בצהל מחליטים, כפי שאמרת נכון, גם לפתוח מתקן נוסף, בנוסף לכפר הנופש באשקלון, כדי לקלוט את החיילים, וגם לעצור את היציאות מצהל, בדומה למציאות שהייתה לפני הגל הראשון, במהלך הגל הראשון, שבה החיילים נדרשו להישאר בין 30 יום ל-45 ימים, כרגע זה עומד על בין 21 יום לבין 25 ימים, אבל בצהל מבינים שהעסק הזה לא הולך לכיוונים טובים. מתחת ל-8,000 חיילים מבודדים, זאת ירידה אומנם, אבל אם ניקח את כל המספר כולו של 883 ועוד 7,900 מבודדים, זה בהחלט סדרי גודל מאוד משמעותיים גם לצבא הגנה לישראל. כן, אתגר מאוד גדול גם שם בצהל לשמור על כללי הריחוק החברתי. קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה. תודה, ליטל. היום נערך דיון בבגץ בעניין העתירה הקוראת לבטל את צו הריסת בית המחבל שהרג את לוחם גולני עמית בן יגאל זיכרונו לברכה. הלל, אנחנו חוזרים אליך, אתה עם הפרטים. כן, אז באמת זה סיפור שאנחנו עוקבים אחריו כבר לא מעט זמן, והיום לצערנו הרב היה דיון בשעה 9 בבוקר בבית המשפט העליון, האם לבטל חלילה את הצו המורה להרוס את בית המחבל המתועב שרצח את לוחם גולני עמית בן יגאל. השם מקום דמו, ובאמת הגיעו היום לבית המשפט גם תנועת אם תרצו שמלווה לא מעט את המשפחות השכולות, כמובן משפחתו של עמית, וגם חבר הכנסת מתן כהנה שהגיע ובעצם כיבד את הדיון. מתן כהנה בעצמו מסר לנו שהיה חשוב לו להגיע ולתמוך במשפחת בן יגאל, והעתירה הזאת היא מופרכת, לתפיסתו יש להרוס בתי מחבלים, ואנחנו באמת כמובן מחכים שבגץ יפסוק נכונה ובעצם לא יענה לבקשת ארגון השמאל הקיצוני שאתר בשם המשפחה, ובאמת הצדק יעשה. מבדיקות שעשינו היום בבית המשפט העליון, הדבר הזה יכול לקחת מעט זמן. הרכב השופטים יחסית לעומתי לעניין הריסת בתי מחבלים, גם השופט מני מזוז וגם השופט ג'ורג' קרא, הם שניים שלא מעט מהפעמים התבטאו כנגד הריסת בתי מחבלים. שכדאי גם לציין שכל הדיונים הללו, העיכובים שעליהם אתה מדבר, רק מרחיקים את אותה הרתעה מיוחלת שמדינת ישראל רוצה לייצר, מנסה לייצר. אז אנחנו שוב נזכיר שבגץ רק ב-20 למאי של השנה האחרונה ביטל את הריסת בית המחבל שרצח את דביר שורק, השם ייקום דמו, בטענה שעברו כבר 10 חודשים, בחודש הבא ימלאו שנה לרצח המזעזע של דביר שורק. אחד המחבלים ניתן צו הריסה, בגץ ביטל, ועכשיו שעברו חודשיים מאז אותו רצח נורא של עמית זכרו לברכה, בגץ משה מעכב ואף מעניק הערכה בכדי להגיש את אותם עתירות. כן, ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון ברוך בן יגאל, אביו של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. שלום וערב טוב. ערב טוב לכם. ברוך,
ברוך, איך אתה מרגיש ביום כזה, כשאתה והמשפחה, אנחנו שומעים קצת רעשים ברקע, אני רוצה בכל זאת לשאול אותך, איך אתה מרגיש ביום כזה, כשאתה והמשפחה לא זוכים לראות את הרס הבית של המחבל שרצח את בנך? היום הגענו לבית המשפט בבגד, הדיון היה לא פשוט. הצד שכנגד הגיעו שני עורכי דין ועוד שתי מלוות מטעם העמותה, והציניות, הציניות שכל כך אופיינית להם, הם השתמשו בכל טריק אפשרי להגיד שהוא מסכן, למרות שהוא הודע, למה להרוס לו את הבית, למה להמלל אנשים, וסליחה, ומה עם האומללות שלי? והאיש הזה, האיש הזה רצח את הבן שלי, רצח את הבן שלי. והעונש הזה הוא עונש הרתעתי, הוא לא נקמה. אנחנו לא מבקשים נקמה, מבקשים הרתעה. לא יכול להיות מצב שחיילי צהל ילכו לבטנים, לתוך הכפרים, ואותם מחבלים לא יקרה להם כלום. והעונש שהיום ביקשתי, אני אגב, אני גם דיברתי במשפט, ואמרתי לשופטים, העונש הזה הוא עונש, אני כאן בשם כל חיילי צבא הגנה לישראל, ובמיוחד בשם ההורים של חיילים. כי לא, אני אמרתי לו, אני מתפלל כל יום ומתחנן קדוש ברוך הוא, שעמית יהיה החלל האחרון. לא יכול להיות מצב שמחבל, הורג, רוצח חייל ולא משלם על כך. גם אם יהיו לו 200 ילדים, הבית שלו חייב להיערס והוא חייב להיכנס למאסר עולם. זה המסר שצריך להיות לכל המחבלים וכל אחד מהם, שרק יעז לחשוב על לזרוק אבנים ולהרוג חייל צהל, שידע שזה המחיר שעליו לשלם. אין התחשבות בשום דבר. זה פשוט כל התרגילים שהם ניסו לעשות היום בבית המשפט העליון, אנחנו מחכים לתוצאה של הדיון שהיה היום ברכב של 3 שופטים. אני מקווה מאוד שהשופטים הפנימו את מה שאנחנו אמרנו, מה שאמרו השב"כ, מה שאמרו עורכי הדין מטעם המדינה שהצגו גם אותנו. כן. ואני מקווה מאוד שהאוזן שלהם ובמיוחד הלב שלהם גם חנון ורחום גם כלפינו כמשפחות שכולות. כן, פעם אחר פעם הסחבת של בג"ץ פוגעת למדינה, למדינת ישראל בהרתעה. ברוך בן יגאל, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה. אפשר רק בשבילך משפט אחרון? בוודאי, בוודאי. אני רוצה להגיד שוב פעם, במקרה, באמת באמת תודה רבה לכל עם ישראל. ברשתות החברתיות בפייסבוק, שאנשים עוטפים אותנו ומחבקים אותנו, אם זה בהודעות, אם זה בטלפונים. ממש ממש תודה לכל עם ישראל, וגם לכם, הערוץ שלכם שהוביל את כל העסק הזה, וכל חברי הכנסת והשרים שפנו ושלחו סרטונים באמצעותכם וגם באופן ישיר, זה הודות לעבודה המומקת שלכם, יישר כוח גדול לכולכם ביחד. כן, שלנו ושל כתבנו הלל ביטון רוזן ברוך, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. בית המשפט הצבאי באופר גזר היום מאסר עולם על המחבל שרצח את ארי פולד, זיכרונו לברכה, במתחם רמי לוי בגוש עציון לפני כ2 שנים. המחבל שהיה בן 16 וחצי בזמן הפיגוע נעצר ונורא על ידי פולד עוד לפני שהספיק לפגוע בעוברי אורח נוספים. הנה דברים שאמר היום אחיו איתן פולד. נגזר מאסר עולם על מחבל נתעב שרצח את ארי, אח שלי. מעט נחמה, למרות שבעולם מתוקן אותו מחבל היה נידון לגזר דין מוות כמו שראוי לו. יום יום, שעה שעה, חודש חודש, מדינת ישראל מאפשרת העברת כספים לרשות הפלסטינית שמעבירים כספים לאותם מחבלים. זה דבר הזוי שחייב להיעצר. קוראים לשר הביטחון לעצור את האיוולת הזאת באופן מיידי. ארי היה מצפה מאיתנו להסתכל קדימה. היום שנסגר הפרק הזה עם מבט מאוד חיובי ואוהב על מדינת ישראל, על ארץ ישראל ועל עם ישראל, בעזרת השם יחד כמשפחה, אנחנו ניישם את צוואתו של ארי, אח שלי. כן, ומצטרף אלינו עכשיו עורך הדין מוריס הירש, לשעבר ראש התביעה הצבאית. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. אתה ליווית את משפחת פולד, כאמור, בתהליך הזה. הם מסופקים מהעונש? יש תחושות מעורבות. חלק מהתחושות הן באמת הקלה על כך שהאירוע הזה הסתיים. צריך לזכור, המחבל נעצר במקום מיד אחרי שהוא רצח את ארי. זה אירוע שקרה כמעט לפני 2 שנים, והאירוע נמשך ונמשך ונמשך.
אפשר היה באמת לכתוב סיפור על האירוע הזה. עורך דין שייצג אותו מלכתחילה, שנעצר בעצמו ועמד לדין על השתתפות באירועי טרור בעצמו, שייצג אותו. לאחר מכן, פשוט ההתמשכות של ההליכים בפני בית המשפט, פשוט התארכו והתארכו והתארכו. אז מצד אחד, הקלה באמת טובה שהאירוע הזה יסתיים. מהצד השני, אכזבה. בית המשפט היום היה יכול להעביר מסר הרתעתי לכל שאר המחבלים. ולצערי הרב, בית המשפט לא מפספס הזדמנות להקל עם המחבלים. כשראינו ממש עכשיו, באותו סיפור עם הריסת בית המחבל שהרג את עמית בן יגאל, זכרונו לברכה, גם שם יש סחבת בשל עתירה של ארגוני שמאל, סחבת שיכולה להימשך עכשיו שנה ואפילו יותר. במקרה שלנו היום זה עוד יותר גרוע. הרי הוא הוטל עליו עונש מאסר עולם אחד. בסדר גמור, בשל הרצח של ארי, מה עם העבירות הנוספות שהוא ביצע? מה עם הרציחות הנוספות שהוא תכנן ורצה לבצע? על כך לא ניתן עונש. מה עם העובדה שבמשך חייו הוא יקבל בכלא כמשכורת מהרשות הפלסטינית 6.5 מיליון שקל, והפיצויים שנפסקו לטובת המשפחה, הם לא יעשו כלום, המשפחה לא מעוניינת בכסף הזה בשום דבר. 1,250,000 שקל. זה אומר, הטרור פשוט משתלם. משתלם לרצוח יהודים. זה המסר שהעביר היום בית המשפט לכל הפלסטינים. לכו, תרצחו יהודים, הכל יהיה בסדר. אתם תוכלו להמשיך ולהתאשר מתשלומי הרשע. אין ספק שישראל בזמן הזה לא מייצרת כלים אפקטיביים יותר להרתעה. עד הרבה, בחודשים האחרונים כן נוצר... נוצרה אפשרות מצוינת להפסיק את כל התופעה הזאת. בחודש פברואר אומץ לתוך הדין באיוש חוק המאבק בטרור. החוק הזה בין היתר אסר על ביצוע כל פעולה בנקאית לשם תשלום תגמול לטרור. במילים שלנו, נאסר על הבנקים הפלסטינים לקבל את כספי הדמים שמשלם את הרשות הפלסטינית והמחבלים. ומה קרה עם החוק הזה? החוק הזה, מיד עם כניסתו של שר הביטחון גנץ לתפקיד, החוק הוקפא בפעם הראשונה ל-45 ימים. ביקשנו ונפגשנו עם שר הביטחון, אני יחד עם פורום משפחות השכולות, הוא הבטיח לקיים איתנו שיח ודיון לפני כל החלטה נוספת בנושא. שום שיח, שום דיון, ביום שישי האחרון הוא החליט לדחות עוד פעם את התוקף של הצו לעוד 45 ימים, 3 חודשים, שאומר שר הביטחון של מדינת ישראל לרשות הפלסטינית, תשלמו בכיף לרוצחי יהודים ולא נעשה כלום. לא יאמן, פשוט לא יאמן. תמשיכו עם העבודה הכל כך חשובה שאתם עושים. עורך הדין מוריס הירש, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לכם, בערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה, ממשלת הולנד מודה, העברנו כספים לארגונים שמממנים מחבלים. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, השבוע הבאנו כאן את הרעיון שקיים ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, עם יועצו ומקורבו של אבו מאזן, מחמוד הבש, שאמר שם דברים קשים על הכוונה של הרשות לחזור למאבק האלים נגד ישראל ואי ההכרה שלהם במדינה יהודית. בואו נראה קטע מתוך הרעיון. صفقه القرن تراجع عن الضم تعالوا نجلس وكل شيء يوضع على الطاوله وبلا شروط مسبقه لن نتفق بنسبه 100% ولكن على الأقل سنتجنب مزيدا من الصراع لكن لا تحاولوا أن تفرضوا علينا نتيجة المفاوضات مسبقا وتقولوا عليكم أن تعترفوا بدولة يهودية نحن نقول بلا شروط هذا شرط لا تضعوا علينا شروط ثم ما دخلي أنا بماذا تسمي إسرائيل نفسها إسرائيل حرة في أن تسمي نفسها ما تشاء لكن أنا لا أعترف بشيء اسمه دولة يهودية כן, מצטרף אלינו עכשיו תת-אלוף במילואים, אמיר אביבי, מנכ"ל תנועת הביטחוניסטים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אתם בתנועה צפיתם ברעיון המלא, כאמור, אומר שם מקורבו של אבו מאזן, אנחנו נחזור למחאה האלימה, אנחנו לא מכירים במדינה יהודית. כלומר, אבו מאזן מעל במה אחת טוען שהוא רוצה שלום, טוען שהוא רוצה לחזור לשולחן המסע ומתן, אבל בפועל אנחנו שומעים את הדברים שאומר יועצו ומקורבו האישי. כן, אני חושב שסוף סוף אנחנו שומרים את האמת.
שומעים את האמת, שבמאה השנים האחרונות, ובייחוד אחרי אוסלו, לא משנה כמה ויתורים עשינו, לא משנה איזה מחוות עשינו, איזה נסיגות עשינו, הפלסטינים לא זזו במטר. הם נשארו בדיוק באותו מקום. הם לא מכירים בזכותנו להתקיים כמדינה יהודית. כשהם אומרים שתי מדינות, הם מתכוונים מדינת פלסטין ומדינת כל אזרחיה. מדינה ליהודים מבחינתם אין. וזה חמור. הוא גם אמר ברעיון, מאבק על כל פלסטין, ממש במילים האלה. נכון, נכון. הם מתכוונים לזה, והגיע הזמן שנפנים את זה. ואני חושב שתוכנית טראמפ באה בדיוק מהמקום הזה. היא אומרת, אין לי מי לדבר, פלסטינים לא השתנו. בואו ניתן לישראל קודם כל מה שמגיע לישראל. בואו נשבור את הסטטוס קוו. אנחנו כל פעם משחקים משחק שבו או שמסכימים, או שיש סטטוס קוו ולא משתנה שום דבר. הסכמות הן. הגיע הזמן שישראל תעשה את הצעדים שהיא צריכה לעשות ותחיל ריבונות. אני חושב שהרעיון הזה מסביר את זה יותר טוב מכל שיחה שאפשר לעשות. כן, כשאתם באמת ניהלתם מאבק מתוקשר סביב תוכנית החלת הריבונות והסכנות שהיא מביאה איתה. איפה הדברים האלה עומדים עכשיו? איפה התוכנית עומדת עכשיו? האם קיבלתם איזשהו מידע? כי כרגע נראה שממשלת ישראל לא מתקדמת לכדי איזושהי תוצאה. תראה, אנחנו דיברנו לא מעט עם הגורמים האמריקאים, ובסוף אמרו לנו משפט שהיה קשה לשמוע אותו. אנחנו לא יכולים להיות יותר ציונים ממכם. בסוף אתם צריכים לעשות מעשה, ממשלת ישראל. ואנחנו קוראים מעל הבמה הזאת לראש הממשלה, לגלות מנהיגות, ולא להתאפס לנושא הזה של הקורונה. אני חושב שהקורונה היא הזדמנות פז, כי כל העולם עסוק בזה, גם הפלסטינים עסוקים בזה. יש פה הזדמנות פז לעשות מעשה ולהחיל ריבונות, וזה חייב לקרות עכשיו, עד ספטמבר, לפני שהאמריקאים נכנסים למערכת בחירות. למערכת בחירות שקורית כבר בנובמבר. תודה רבה לך, תת-אלוף במילואים, אמיר אביבי. עכשיו אנחנו עם העניין הבא, ממשלת הולנד מודה היום, מימנו ארגונים שנתנו חסות למחבלים פלסטינים. שניים מהמחבלים הם רוצחי הילדה רינה שנר בזכרונה לברכה. ברוך ידיד, אתה עם הפרטים. נכון, היום נחשף שממשלת הולנד מודה ששניים מבין רוצחיה של רינה שנר, זיכרונה לברכה, קיבלו משכורות מממשלת הולנד. אנחנו כבר ביום שהשבק חשף את החוליה, חוליית החזית העממית, אמרנו כאן באולפן, שהחוליה הזאת, אנשיה משרתים או מכהנים או משמשים בין השאר, גם במוסדות ארגוניים שהם מסווה של החזית העממית לקבלת כסף. הנה מספר פרטים, אמרנו אז, עכשיו אומרים את זה ההולנדים. סמר הרביד, ראש החוליה, זה האיש שפיקד על החוליה, היה איש הכספים של מוסד אדמיר ושל ועדות החקלאות הפלסטיניות, ה-UAWC, אותם ממנה הולנד. קדם לו עבד אלרזק פרש, זה שפיקד עליו ממתי החזית העממית, גם הוא איש הכספים, פעם נוספת, של אדמיר ושל ה-UAWC, ועדות החקלאות. קדם להם עוד אדם, בשיר חרי, גם הוא חזית עממית, גם הוא טרוריסט, גם הוא איש הכספים של אדמיר. פקדה מלמעלה מהמטה חלדה ג'רר, מוכרת, טרוריסטית, נשפטה מספר פעמים, היא גם עכשיו בבית הכלן, גם היא הייתה מנהלת אלדמיר. אני, במידע שאנחנו אספנו, אפשר לראות למעלה מ-250 יתר דיוק, מוסדות אזרחיים שהם חזית עממית לתרבות, לאומנות, לזכויות אדם, לתקשורת, שמקבלים כסף מהאיחוד האירופי, מבדיל, משוודיה, הולנד, נורווגיה, מוסדות כמו בדיל, אלחק, יש עוד ועדות סיוע, הבריאותיות. לא יאמן. שימו לב לדבר הבא, ישנו ארגון צרפתי AFPS, שהוא מעביר כספים לאותם ארגוני חקלאות ששם שימשו ערבית ופרג'. הרשות לפני פחות משנה העניקה דרכון כמתנה לאחד מראשי ארגון ה-AFPS, הוא ראש עירייה בצרפת. הבת של אותו ראש עיר נשואה לסלח חמורי, גם הוא איש חזית עממית, גם הוא איש הוועדות, והוא זה שגם היה חשוד בניסיון לרצוח את הרב עובדיה יוסף. אפשר לראות כאן מערכת משומנת, מימון אירופאי, מוסדות חזית עממית, שהם אלטר אגו לטרור, התוצאה עכשיו ההולנדים מודים בה. כן, ואנחנו רוצים לצרף עכשיו אלינו לשיחה את שגריר ישראל בהולנד, נאור גילון, שלום, ערב טוב. ערב טוב. איך יכול להיות שהולנד, מדינה כל כך ידידותית לישראל, מממנת כאלה ארגונים במשך שנים כל כך רבות? טוב, זה מאבק ארוך שנים של משרד החוץ הישראלי והנציגויות באירופה, והנציגויות כאן ספציפית, וכל הסיפור של מימון NGOs. טרור זה רק אחד מהאספקטים, אספקט אחר זה NGOs שעושים פעולות הומניטריות לכאורה, ובאותו זמן תומכים אקטיבית ב-BDS,
NGOs שמעורבים בפעילות פוליטית בתוך ישראל. זה מכלול מאוד מאוד גדול, עבודה מאוד סיזיפית של הרבה זמן כדי להיאבק בו. כן, כשאנחנו כן רואים איזשהו שינוי חיובי בשנה האחרונה ביחס של ממשלת הולנד למימון ולכספים שהיא מעבירה לפלסטינים, אפשר לומר בניגוד לרוב אירופה שבוחרת להעלים עין בעניין הזה. זה נכון. בחוק התקציב האחרון באמת ההולנדים, בגלל תשלום מזכורות לאסירים בבתי הסוהר, הפסיקו העברת תשלומים ישירים לרשות הפלסטינית. צריך להגיד דבר אחד לטובתם של ההולנדים, זה העובדה שיש יושרה מסוימת. זאת אומרת, כשנושא עולה בפרלמנט, מתעסקים בו בצורה רצינית, ואז אפשר להתמודד עם זה. אבל זה לא פשוט באירופה של היום לבוא ולהגיד, בתרבות האירופאית, אל תממנו NGOs, או מסוימים אל תממנו. זה מאבק מאוד סיזיפי וארוך. כאן, כשאנחנו מצליחים לבוא עם העובדות, ובאמת מחמאות גם ל-NGO מוניטור, שעושים עבודה מצוינת, אני בקשר עם ג'רלד שטיינברג הרבה מאוד שנים. אין ספק. ולאורך עבודה כאן, אנחנו משתמשים הרבה מאוד במידע שלהם, שהם מוציאים במחקרים, מעבירים את זה לידידים שלנו, והם אלה שעושים כאן את העבודה, כי אנחנו כשגרירות מוגבלים במה אנחנו יכולים לעשות. כן, הם באמת עושים עבודה מבורכת. יש איזושהי מחשבה לחלוק את המידע הזה עם שגרירויות אחרות באירופה, ממשלות אחרות שגם הן מממנות את אותם הארגונים? אני בטוח שהעמיתים שלי באירופה, מאחר וזה על סדר היום של משרד החוץ וביעדים שמשרד החוץ הציב לעצמו, גם עמיתיי בשגרירויות אחרות עושים אותו דבר. אבל זה פשוט לייצר את המומנטום הזה בתוך הפרלמנט, את הנכונות הפוליטית, ולנו יש בפרלמנט לא המון, אבל יש לנו מספר מפלגות מאוד ידידותיות, שאפשר תמיד לפנות אליהן, והן אלה שמנסים להניע. אגב, אחת משלוש המפלגות שפנו בנושא הזה המסוים, היא מפלגת קואליציה בכלל, האיחוד הנוצרי, ה-Christian Union. אז יש עוד חברים, מנסים להיעזר בהם ולעשות את המקסימום. כן, לפחות יש סוג של שינוי חיובי גם עם קטן. נאור גילון, שגריר ישראל בהולנד, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה. תודה, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו חוזרים עכשיו אליך, ברוך, כאמור, דיברנו בתחילת המהדורה על מפגן האחדות של חמאס ופתח, לאן זה הולך, איפה הדברים עומדים עכשיו. בתוך מספר ימים יערך כנס האחדות הלאומי הגדול ברצועת עזה. צפויים נאומים של אבו מאזן מכאן ואיסמעיל הנייה, מנהיג החמאס מכאן. הוזמנו גם מדינאים מדרום אפריקה, ממלזיה, ראש פרלמנט כנראה מקווית, נשיא ארצות הברית לשעבר ג'ימי קרטר נתן הסכמה עקרונית, אבל לא בטוח שהוא אכן ידבר דרך הווידאו קונפרנס. את האירוע הזה מפיק כמובן ג'בריל רג'וב, ראש פרויקט ההתנגדות לסיפוח כפי שהוא מכונה ברמאללה, צריך לומר עם הרבה מאוד חשש וביקורת גם בתוך הפתח. היום נפגשו לראשונה צוותי הפתח והחמאס ברצועת עזה. בואו לפני כן נראה את מטרות האירוע הזה, כפי שמתאר אותם ג'בריל רג'וב אתמול בערב לטלוויזיה הפלסטינית, ולאחר מכן נרחיב יותר. يعني اولا هذا المهرجان له دلالات اعتقد عظيمه وهذا يعني ان هناك انطلاقه وطنيه فلسطينيه برؤيه استراتيجيه لتحقيق مسالتين المساله الاولى اليات الخروج من مربع الانقسام والمساله الثانيه رساله للمجتمع الدولي انه احنا الفلسطينيون موحدون وعلى قلب رجل واحد ضد محاولات تصفيه قضيتنا كقضيه سياسيه والمؤتمر الصحفي المشترك واللي حظي باهتمام واعطى امل لشعبنا وشكل حاله استفزاز غير مسبوقه لعدونا اللي هو هذا الاحتلال وانا اللي بعرف قديش والكثيرين طبعا قديش استفز الاحتلال من هذا اللقاء هذا في مكالمة فخامة الرئيس السيسي مع فخامة الرئيس أبو مازن اللي قال إنه إحنا ضد الضم وضد الإجراءات الأحادية الجانب الموضوع الثاني إنه إحنا معكم معك يا أخ أبو مازن ومع المنظمة في نفس الخندق لمواجهة تصفية القضية ومتمسكين بإقامة الدولة الفلسطينية الموضوع الثالث قال له كمان نحن نبارك
المؤتمر الصحفي المشترك اللي حصل بين الأخوين أنا والأخ صالح اللي. כן, כאמור, ג'יבריל רג'וב מנצח על כל התזמורת הזו. הוא אומר אתמול, ב-19.5, כאשר אבו מאזן ניתק את היחסים, התחיל שלב חדש עם האויב הפשיסטי הימני וכולי. האסטרטגיה של הפתח היא להגיע לאחדות או להידברות עם החמאס. צריך לומר שמפה עד למוסלחה, לפיוס הגדול שעליו דובר, הדרך עדיין ארוכה. יש פה כרגע מפגש אינטרסים. אני יכול לומר לך שגם בירדן, גם ברמלה, יש חשש גדול מעליית האחים המוסלמים, כאשר ג'יבריל רג'וב פותח להם את הדלת. זה גם אחד הדברים שעליהם דיברו אתמול אבו מאזן עם השגריר המצרי. כן, כששוב ושוב אנחנו רואים איך ישראל היא גורם מאחד לכל הקצוות הערבים. ברוך ידיד, תודה רבה לך, תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, שב"כ סיכל פעילות של חוליית טרור שתכננה פיגועים ביהודה ושומרון, וככל הנראה שיתפו פעולה עם גורמים איראניים. עדי קרמי מצטרף אלינו עכשיו, בכיר בשב"כ לשעבר. עדי, אתה איתנו? כן, אני איתכם, ערב טוב. כן, ערב טוב. מה אנחנו יודעים לספר על החוליה הזו? אנחנו יודעים להגיד שהחוליה הזאת היא חוליה של חזית עממית, שני בני דודים, שאחד מהכפר ערבי, השני מביר זית, יזן ומוחמד אבו סלאח, תארגנו עם אמצעי לחימה, גייסו פעילים. אנחנו מדברים על שתי חוליות של 8 מחבלים שהתכוונו לעשות פיגוע של חטיפה, פיגועים נוספים, ירי באזור קו התפר, אזור חריש, והחוליה הזאת היא סוכלה מבוד מועד. מה שחדש פה, או שנקרא לזה מעניין כאן, זה שאנחנו לא רואים כאן את החמאס, לא את הג'יהאד האיסלאמי, אנחנו רואים פה ארגון בשם אל שבאב אל קאומי אל ערבי, שיושב במספה של פעילות, נקרא לזה, הומניטרית, יושב בלבנון, המפקד שלהם בחור בשם אסד אל עלמי, יושב בלבנון ומאכוון את הפעילות משם, כאשר הקשר שלו עם הסורים והאיראנים והחיזבאללה, הם בעצם הגורם שעובד מאחורי הסיפור ההומניטרי הזה. שהוא בעצם איש הקשר של הארגון אל מול איראן וחיזבאללה. הוא איש הקשר, והוא למעשה היה אמור גם לקבל אליו חלק מהמחבלים שכאמור נעצרו. הם היו אמורים להגיע ללבנון, מוחמד היה אמור להגיע ללבנון, לעבור אימונים בנשק, ביצור מטענים, ואפילו גם ברחפנים. והאירוע הזה מראה לנו שקודם כל, עם כל הכבוד לקורונה, ארגוני הטרור לא מפסיקים לנסות ולייצר פיגועים, לא מפסיקים להתארגן, לא מפסיקים לנסות להשיג אמל"ח. אנחנו גם יכולים להגיד שהחזה זה ארגון שהוא קטן והוא איכותי, והוא עשה לנו פיגועים מאוד קשים בעבר. נזכיר את רנה שנרב ש... נרצחה בפיגוע מטען, כן. בדובין, זה היה פיגוע מאוד מתוחכם. אנחנו נזכיר שגם החזה עשתה את הרצח של השר רחבעם זאבי, זיכרונו לברכה. כן. ולכן ההשראה של הפיגועים האלה מאפשרת לאנשים להתארגן או ליצור, ליזום גיוס פעילים, להתארגן לאימונים, והפעם השב"כ הצליח לשים עליהם את היד, כמו ברוב המקרים כפי שאנחנו יודעים, ולסכל אותם מבעוד מועד, לעצור אותם, לחקור אותם, להביא את האמצעים שיש בשטח. כן. כאמור, פעילות מאוד מוצלחת של שב"כ בעניין הזה. אני רוצה להספיק איתך עוד נושא, עדי. אנחנו עדים בשבועות האחרונים להסתה פרועה נגד ראש הממשלה, גם ברשתות החברתיות, גם בהפגנות האלימות בבלפור. ואנחנו שומעים היום ביקורת מראש המוסד לשעבר, דני יתום, שאומר כי הוא חושש לחייו של ראש הממשלה ומזהה כאן תהליכים מסוכנים. אני רוצה לשאול אותך, בתור בכיר שב"כ לשעבר, האם היחידה להבטחת אישים של השב"כ מספיקה במקרה הזה? תראי, אין לי ספק שהרצף ההפגנות והאירועים והזעם ומה שקורה ברחוב הישראלי בהחלט נלקח בחשבון על ידי השב"כ. אין לי ספק שהיו הערכות מצב. השב"כ יש לו יחידה להבטחת אישים מעולה,
היא נסמכת גם על היכולת המבצעית שלה, ואנחנו צריכים לזכור שיש גם את המעטפת המודיעינית, את המעטפת האגמית של משטרת ישראל, מגע, צבא, כשתלוי במיקום התנועה של ראש הממשלה, ואני חושב שבהחלט צריך לקחת את הכל בחשבון, אנחנו כבר התנסינו באירוע שכזה, ואני מקווה, אחד, שזה לא יקרה, ואם תהיה התארגנות כזו או אחרת שכזו, או מחשבה כזו או אחרת, שאותו אדם או מי שיחשוב על כך ייעצר מבעוד מועד. אני סומך על השב"כ, סומך על היחידה לאבטחת אישים, ואני מאמין ומקווה באמת לטובת כולנו, שעצם זה שאנחנו מדברים על זה, כן. זה מעלה בציבור איזושהי מחשבה, ואם יש איזו מחשבה, אז שהיא תרד מהפרק כמובן. כן, ושגם הרשויות יתחילו להתעורר בעניין הזה. עדי קרמי, בכיר לשעבר בשב"כ, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם וערב טוב. ערב טוב. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.